ברוכים הבאים, כאן דרור לאט, מדרור ממליץ על בעלי עסקים, והיום נמצאת איתי אבלין מרקוביץ', היי אבלין. אהלן, מה שלומך? אבלין בעלת קליניקה מסע לתוך עצמי, יועצת ביוגרפית מאקו, מוסמכת מטעם מכללת גליל המערבי כבוגרת לימודי ייעוץ ביוגרפי של 4 שנים. אחד מהכלים החזקים, הייתי אומר, שאבלין עובדת איתם, היא טכניקת Voice Dialogue. אבלין לוקחת אנשים למסע אל הדמויות שבתוכנו, שלרוב שולטות בחיינו, מבלי שנדע על קיומם. דבר אשר לרוב מוביל אותנו לתקיעות בתחומי החיים הרבים. אבלין, למה את מתכוונת שאת אומרת הדמויות שבתוכנו? תראה דרור, במהלך החיים אנחנו חווים תסכולים מדברים שפשוט לא עובדים עבורנו, כמו שאנחנו רוצים. הדבר אשר יוצר קונפליקט ותסכול. כמעט כל מי שעוסק בטיפול הנפשי יודע שאנחנו מורכבים. הדמויות שבתוכנו מנהלות אותנו, ובחלק מהמקרים מעכבות או מכשילות אותנו מלהגיע לנקודת האושר שאנחנו כל כך קמים להגיע לשם. אם זה בזוגיות כושלת שחוזרת על עצמה שוב ושוב, אם זה במציאת עבודה שחלמנו עליה, ואם זה להגיע למעמד הכלכלי שאליו אנחנו כל כך שואפים. מתוך זווית של מסע לתוך דמויות, אני חוקרת מי עם הדמויות האלה, אם זה ילד הקטן שלא רוצה להתבגר ולקחת אחריות, ואם זה הדמות שמבקרת אותנו מבפנים ומבחוץ, ואם זה אני הצודק שרוצה להיות כל הזמן להיות צודק. מה שאני עושה... לפעמים כשאתה כל כך צודק, אתה גם מפסיד בסוף. נכון, בדיוק. מה שאני עושה, אני בעצם יוצרת מודעות שמביאה לפריצה דרך משמעותית בתהליך של המטופל. אוקיי. אז שאלה שמתבקשת בעקבות זה, זה באמת, את מתעסקת בייעוץ ביוגרפי. אז מה זה ייעוץ ביוגרפי? למי זה מיועד? מתי בן אדם מבין שזה בשבילו? תראה, ייעוץ ביוגרפי היא שיטה טיפולית, שבעצם הגיעה מאנתרופוסופיה, שזה מדע הרוח, בשילוב עם ידע פסיכולוגי. כאשר אנחנו מסתכלים על הביוגרפיה, נקרא לזה מסע החיים של האדם, ומחלקים אותה לקבוצות של 7 שנים, על פי תורת אנתרופוסופיה, לכל קבוצת גיל כזו יש אתגר התפתחותי וגיל מפתח. בעקבות זה נוצרים דפוסים, הרגלים, אמונות, אופני חשיבה, המקשים על האדם לממש את עצמו ולהשיג את מטרותיו, או להפך, תורמים לכך. כדי שנקבל יותר המחשה, מי הם הלקוחות שלך? איך את בוחרת כאילו באמת לקוח? תראה, אני מאמינה שכמעט לכל בן אדם יש איזשהו צורך קיומי בלהתפתח. זה צורך אנושי. יש נקודה בחיים שאדם שואל את עצמו, למה לא מצליח לי? איפה אני טועה? למה אני סובל? מי אני? מה אני עושה פה בעולם הזה? וזה קשור למערכות יחסים, לילדים, זוגיות, הורים, עסקים וכסף. או אני עם עצמי. יש הרבה אנשים שקצת מסובכים עם עצמם. צריך להבין שלרגע הזה אני קוראת את עוררות. דווקא בנקודה זו יכולה לבוא הפריצה הגדולה. הלקוחות שלי מחויבים לתהליך מבחירה. אני מאוד מאמינה שלא ניתן להאיץ תהליכים. כל מטופל מגיע בזמן המדויק לתהליך שלו. מה באמת אפשר ללמוד מהמסע הזה שאת לוקחת איתך את הלקוחות שלך? תראה, אנשים לומדים איך לבחון את הבעיות שלהם מנקודת מבט חדשה. הם רוכשים כלים ותובנות וטכניקות מעשיות שבעצם יכולים להשתמש בהם גם בחיי היומיום לאחר שהם כבר מסיימים את הטיפול. הם יודעים איזה אתגרים מחכים להם בחיים. למשל, בגילאים ספציפיים כמו גיל 28, 31 וחצי, 42, 49 ו-56. והם מוכנים. אנשים פוגשים את עצמם במרחב באמת מוגן, קשוב ומכיל, ללא שום מסכות. אבלין, דיברנו על כל הנושא של תקיעות, רצון להצליח, טיפול. דרך העיניים שלך, מהי הצלחה? אני מאמינה שההצלחה זה חיבור של האדם עם האני שלו ועם הגורל שלו. אני מאמינה שגם אני וגם המטופל צריכים לתת 100% בטיפול, אם זה כנות ואמון. אדם שבאמת רוצה ליצור שינוי בחיים ומוכן להשקיע אנרגיות, רצון ואמונה, כי בלי אמונה אי אפשר להגיע לשום מקום. אני עוזרת לבן אדם למצוא את הגורל שלו ולמצוא את המקום הנכון שלו בעולם. שזה בעצם מה שייתן לו בסופו של דבר להרגיש את האושר באלף עם מה שהוא עושה. וגם זה
זה מביא את הבן אדם לריפוי רגשי, נפשי ואפילו פיזי. כי כל התסכולים עם השנים בעצם יוצרים את המצוקה הזאת שנמצאים ביום-יום. כן, במצוקה, וזה גם יכול להגיע אפילו עד למחלה, פיזית באמת. חשוב לי לציין שאבלין מעבירה סדנאות והרצאות לקהל הרחב. חברות וארגונים המשתתפים בהרצאות ובסדנאות של אבלין נהנים מפעילות המשלבת ידע רב ומעמיק, עם הפעלה חווייתית באמצעות תרגילי דמיון מודרך, קלפי מרלין, ציור, עבודה אישית וקבוצתית. תני לי קצת, מה חווה בן אדם או קבוצה או ארגון שמגיעים לסדנה או הרצאה? תראה, אני יכולה לדבר איתך על הנושא של כסף למשל, שלרוב אנחנו עסוקים בו, ואנחנו לא, הרבה אנשים, גם אנשי עסקים שאני נפגשת איתם, בעצם לא מבינים למה כסף בורח להם מהידיים. אוקיי, הם מרוויחים הרבה כסף, גם אותם מנהלים וגם אנשים פשוטים, אבל משהו שם אצלהם לא נשמר. אוקיי, הכסף נעלם איך שהוא מגיע. תוך כדי ההרצאה אני בעצם מסבירה וגם מפעילה את הקהל מה זה כסף, איך הוא מגיע, אוקיי, מה האמונות שלנו שתוקעות לנו את המקום הזה של הכסף ולא מאפשרות לנו להרוויח את מה שאנחנו באמת רוצים להרוויח. אני נותנת כלים וחוויות ממשיות. אנשים בעצם יוצאים עם כלי שהם יכולים לנסות אותו גם בבית. כן, או למשל הרצאה שאני מעבירה בבתי ספר, שאני מסבירה על הילדות מזווית ביוגרפית, על הגילאים 12 ו-9 למשל, שבגילאים האלה ילדים חווים איזשהו אירוע מאוד מאוד משמעותי, שתוך כדי האירוע הזה מתקבלת איזושהי החלטה אצל הילד, שלוקחת אותנו אפילו מעל גיל 40 ומעבר לזה, ויוצר איזשהו דפוס של התנהגות. ומאותו רגע גם ההורים מבינים שהגיל הזה הוא מאוד מאוד משמעותי, וגם המורים ואנשים הרבה יותר קשובים, אנשי חינוך, כן. הם הרבה יותר קשובים לגיל הזה, ומבינים שהילד הוא... זה שלב מאוד קריטי בשלב של ההתפתחות מאוד מאוד של קריטי. הילד. זה ממש נכון. מדהים, כאילו כמה שאנחנו מושפעים מהילדות. לגמרי, וגם כל הנושא בעצם שאני מביאה, וכל השקפת עולם ש... הילדים הם אלה שבוחרים בנו להיות ההורים, ולא אנחנו עושים אותם. איזו השקפה מאוד מעניינת. כן, ומתוך זה בעצם הרבה רגשות שליליים נעלמים להם. יפה, זה ממש מקסים. מה שכן רציתי להגיד, שאני בעצמי, עוד לפני הצילומים שאנחנו עושים היום, קראתי הרבה מאוד חוות דעת, ויש בעשרות... ואפשר למצוא את זה אצל אבלין. תגידי לנו איפה אפשר למצוא באמת את החוות דעת. חוות דעת שלי ו... ברשימה אינסופית. חוות דעת שלי אפשר למצוא באתר האינטרנט שלי, ביוגרפיה ביז מייק ביז. כן. אנחנו נשים גם בסרטון את הקישור. כן, אתם גם יכולים להכיר אותי ולקרוא את הבלוגים שאני כותבת, וככה גם תכירו אותי יותר טוב במה שאני עושה. אני... מאוד התרשמתי. למדתי גם המון על מה שאבלין עושה כדי להביא לכם את הסיפור של אבלין היום בווידאו. יש שם המון חומר לקרוא, יש הרבה מאוד חוות דעת שבאמת נותנות אינדיקציה עד כמה הדבר הזה, כמה שהוא אולי לא מוסבר או לא מובן, אני מקווה שהבנתם אותו היום יותר, יש שם המון מה לדעת, ויש שם באמת הרבה תוצאות שאנשים מקבלים, ובכמות של החוות דעת שאני קראתי, השתכנעתי שזה דבר מצוין. אבלין, היה לי ממש כיף להיות איתך, להבין מה את עושה. אנחנו נעשה איזה סרטון קצר נוסף, אחרי שנעשה איזה משהו אני ואת ביחד בתחום הזה של הייעוץ ביוגרפי, ויהיה לי לעונג. בשמחה. רק דבר אחרון שאני רוצה להגיד, זה כן. שכל מה שאני מלמדת וכל מה שאני עושה עם האנשים, זה משהו שחוויתי בעצמי, כי גם אני הגעתי... למקום של הייעוץ הביוגרפי, ממקום של משבר, ויצאתי משם, ומתוך זה אני באמת רואה במה שאני עושה שליחות. אין חכם כבעל ניסיון, ובמיוחד בתחום שלך. בדיוק. תודה רבה, אבלין. תודה רבה לך על ההזדמנות, תודה. אז כל הפרטים נמצאים למטה, תוכלו להיכנס, לראות, להתרשם, ושיהיה לכם יום נפלא, ובאמת בהצלחה. תודה רבה. בכיף. תודה לך.